Those look like some old it's a hot hell fucking yeah, you got eggs? You got like 2 eggs, baby. הלכתי קילומטרים, לא שאלתי למה 36 חודשים נתתי להם שמה בסדר אבל אני לא עושה דרמה רוצה לספר כל הליל הזו למה אני חלמתי חלום ואני מחפש את הפשע שבו אני אמצע ואף אחד לא השאיר לי קשר קופץ של הבריכה אבל אין במים ערום על הבמה וכולם נותנים לי את העיניים כשרוצים אומרים לי יאללה בוא שזה מגיע לכסף פתאום הבוס לא פה אף אחד לא ייתן לך מסגרת ביטוח עד שהכסף לא ביד שום דבר לא בטוח כל כך הרבה התמכרויות שבא לי להקיא קפה שחור סגר דברי סקס רפואי מי אני מה אני רוצה להיות נשק היד וזורק את הקוביות חותך את החיים בלי לבוטר מסתיר סימנים שהולך להתמוטט רציתי צמחוני בסוף טורף בסל הבטחתי לעצמי לא לוותר על שום דבר חשבתי איזה פריס כבר יסדר לי את הקופסה מוצא עוד תירוץ זה נשאר על הקופסה לחבק שם ל9 גם ב9:40 חרשת בפגישה ומה יש Hey, fuck that, get out of here.